שלום לכולם. היום נלמד לקפל ימשוף מקיפולי נייר אוריגמי. כל שנזדקק לו הוא ריבוע נייר ומספריים. תוכלו גם להדביק זוג עיניים או לצייר עיניים בעזרת טוש. אנחנו מתחילים כאשר הצד הצבעוני של הנייר פונה אלינו, מפגישים שתי פינות נגדיות של הנייר, מהדקים היטב את הקיפול ופותחים את הקיפול. מפגישים שתי פינות נגדיות שעדיין לא הפגשנו, מהדקים היטב את הקיפול ופותחים. נוצרה לנו צורת איק. הופכים את הנייר לצד הלבן ומפגישים שתי תלאות נגדיות זו עם זו, מהדקים היטב את הקיפול ופותחים. עכשיו מפגישים שתי תלאות נגדיות שעדיין לא הפגשנו ומשאירים את הקיפול שלי סגור וקיפול ספר. אוחזים עם הגודלים משני הצדדים, מביאים את הגודלים זה כלפי זה, יוצרים מעין כוכב ושמים שתי שכבות של נייר בכל צד, שומרים על סימטריה, מעדקים ומשקפים את המודל זה בסיס ראשוני. עכשיו מביאים צלע ימנית עליונה שתשב כולה על קו האמצע שלי. שימו לב שאתם עושים את זה מהצד של התלאות הפתוחות. אני חוזרת על אותה פעולה בצד השמאלי, שכבה אחת מבד של נייר. זה המצב של המודל שלי. אני הופכת את הנייר לצד שני וחוזרת על אותן פעולות. שוב מביאה צלע ימנית עליונה שתשב בדיוק על קו האמצע, וגם את הצלע השמאלית שתשב בדיוק על קו האמצע. נוצר לנו מהם גביע גלידה הפוך, הגלידה למטה. אני אביא את הגלידה כלפי מעלה בדיוק בקו הבסיס של המשולש שלה, אוריד חזרה, אעשה את אותה פעולה בצד השני. אני יוצרת לי מעין קו סימון, קו ציר. עכשיו אני אפתח בעדינות את שני המשולשים, אחוז בקודקוד, אפתח, לא אזיז מקו הציר שלי, אפתור מעין פה או פירה ואשטח אותם. אני לא ממציאה אף קו כפל חדש, כל הטיפולים קיימים, ומשטחת את המודל. אני אחזור על הפעולה בצד שני, מרימה בעדינות את המשולשים, אוחזת בקודקוד העליון, פותחת אותו, לא זזה מקו הציר, מארגנת ומסדרת, מעצבת את הסירה, משטחת אותה, ויש לי בסיס סיפור. עכשיו אני ארים את הצד שהמשולשים סגורים, לא הצד של הרגליים, כלפי מעלה, כלפי הרגליים, יוצרת לעצמי מעין עפיפון. אני אביא את הצלע הימנית העליונה כולה שתשב על אמצע המודל, וגם את הצלע השמאלית. אני הופכת את הנייר וחוזרת על אותן הפעולות, שוב הבאת צלע הימנית עליונה שתשב כולה על קו האמצע, וגם הצלע השמאלית העליונה שתשב כולה על קו האמצע. זה מצב המודל. אני רוצה לפתור את הכנפיים של הינשוף, פותחת טיפה את המודל בצד ימין, מעלה גם אין רגל שלי, הופכת אותה לכנף, ממשיכה את הקו האלכסוני הפנימי שיהיה לי ינשוף יפה, מעצבת יפה את הכנף. שוב, הפסקת פותחת את הצד השמאלי, מעצבת את הכנף כלפיי, כאשר האלכסון הפנימי משמש לי כעין קו המשכי. מהדקת, מעצבת כמו שצריך, משטחת, וקיבלתי זוג כנפיים. עכשיו אנחנו נעצב את הראש. אני אוריד את הקודקוד העליון שלי, כל שכבות הנייר כלפי מטה. יש לכם את הנקודה המרכזית. לוקחת את הקודקוד מעלה כלפי מעלה, מהדקת היטב, יש כאן כמה שכבות נייר, ומורידה את כל החלק העליון כלפי מטה כדי ליצור את הראש ואת המקור שלהם שוב. עכשיו אנחנו מעצבים את החלק של הזנב והרגליים. הרגליים, וליצור אותם אני אגזור את החלק הקדמי של הינשוף, להרים כל צד כלפי מעלה והחוצה, מעין משולשים קטנים שמעצבים לי את הרגליים. מאחור נשאר מעין זנב,
אפשר להשאיר אותו ככה, אני אוהבת לעצב אותו כלפי מעלה, ליצור להמשוך שלי צורה קצת יותר עדינה, רכה. אז הצבתי כלפי מעלה את החלק האחורי של הגוף. כל שנותר לנו זה לעצב את האוזניים. אני אגזור אלכסון משני הכיוונים, שוב כל אחד בהתאם לטעם שלו, אפשר ליצור אוזניים יותר גדולות, אוזניים יותר קטנות, ואעצב עכשיו את האוזניים שלי בעדינות כלפי חוץ ומעלה. ובעצם סיימנו את הכנת הינשוף. יש אופציה גם כן לקפל את הכנפיים של הינשוף כלפי פנים ולעצב אותו בצורה קצת שונה. אם אנחנו רוצים אנחנו יכולים לצייר עיניים, אני החלטתי להגדיל זוג עיניים זוזות. את כל עין במקום שלה בין שני צידי המקור. זהו, סיימנו. אתם יכולים להשתמש בינשוף לכרטיסי ברכה, לקישוט החדר. הינשוף הוא אייקון עוצמתי היום ואפשר להשתמש בו בהרבה עצבים שונים. הנה כאן אני הבאתי מקל, אפשר לקפל כמה ינשופים ולהדביק אותם על גבי מקל. סיימנו להיום, אני מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון, תוכלו לכתוב לי תגובות, אתם יכולים לעשות לייק ושאר בפייסבוק. ואני מקווה לראותכם ולהיפגש איתכם בסרטים הבאים. בינתיים בברכת שנת לימודים טובה ומוצלחת לכל התלמידים שחוזרים ללמוד השבוע, ובברכת שנה טובה, שנת שלום ושקט. תודה ולהתראות בלי.